אוקיי, טעמנו את המוגו מוגו בטיקטוק, לכו תראו, ועכשיו אנחנו טעמות. אוקיי, אני אין לי מושג מה זה. זה ממש ויראלי עכשיו. אוי, אי אפשר לסגור את זה בחזרה. לא, בסדר. כן, זה מגיע בול בעטיפה. וואי, יש שם ממש קצת. אוי, אין שם בכל כלום. אני מריח טוב. מריח של וניל. מוכנה? זה תות? כן, גם אני לא הבנתי. יא, מוכנה? אני מפחדת, זה לא נראה טעים. עם שוקולד לבן. אני נראה ככה. יש שוקולד לבן. ממש טעים. אני אתאם עם התות רגע. לא טעים? זה טעים. לא טעים לך? לא הבנתי את האייפ. אני הבנתי. זה אייפ כזה גדול? אני לוקחת תות ושוקולד פרה לבן. לא, בקיצור לא. זה עדיף. ממש טעים. זה. בוא נראה מה זה רעבים. תותים ושוקולד לבן או מוגו מוגו. ותגידו גם מה זה ויראלי. תביני. הרבה יותר ויראלי עכשיו. זה הרבה יותר ויראלי עכשיו. מוגו מוגו זה לפני מלא זמן. בסרטון הראשון, עכשיו איתי, בקיצור, תצביעו, ביי.